שלום, אני דני פריזדה, מהנדס חשמל בחברת שניידר אלקטריק ישראל. בעוד שנתיים מהיום יהיו פי 10 יותר מכשירים מחוברים לרשת האינטרנט, ובעוד 20 שנה צריכת החשמל תכפיל את עצמה. בשביל להיות מוכנים לשינוי, אני מהנדס תוכנה לניהול וניטור אנרגיה בשם Power Monitoring Expert, כשהמערכת מוטמעת במתקנים עם צריכת אנרגיה גדולה. המערכת משפרת את היעילות במתקן, מעריכה את חיי הציוד, מצמצמת את עלויות האנרגיה ומבטיחה את איכות רשת החשמל. זה השינוי הדיגיטלי שלי. ומה שלכם?